שלום, אני עמרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב עם מוצר חדש שהגיע אליי באופן אישי דרך קמפיין קיקסטארטר, הפיק דיזיין טראבל טרייפוד בגרסת הקרבון. זו חצובה שהזמנתי בשבילי, אני מאוד אוהב לצלם חצובות וזאת נראתה לי אחת החצובות המעניינות. חצובה שמחדשת דברים מאוד משמעותיים במה שקשור לחצובות. חצובה שבגודל של חצובת טיולים מצליחה לשאת מצלמות כבדות יותר ממה שרוב חצובות הטיולים מאפשרות. זו אמנם לא חצובה זולה, אבל עד כמה שהבנתי, היא בנויה היטב, והיא בהחלט עושה את העבודה כמו שצריך. אנחנו תכף נלך לפתוח אותה, ואז באמת נראה עד כמה זה באמת נכון. החצובה הזאת גם הולכת להגיע ליוגנד, ולכן הסרטון הזה מפורסם אצלנו בערוץ. למרות ששוב, הם לא שלחו לנו חצובה, זה לא משהו שקנינו, זה לא איזה משהו שקיבלתי כדי לעשות את הסרטון. מה יש לנו כאן? יש לנו קופסה, אני עד עכשיו לא בטוח אם זה איזשהו סוג של קרטון או איזשהו ברזל, תכף נפתח את הניילון ואפשר יהיה להרגיש. תמונות של החצובה, נתונים שכתובים על הצד הזה, אנחנו נעבור עליהם קצת יותר בפרוטרוט בעמדת הרפרודוקציה, ונדבר בדיוק על מה אומר כל דבר כזה. לוגו כזה יפה של פיק דיזיין, המון דברים כתובים על הדבר הזה. הדבר היחיד שקצת מבאס אותי, איפה הוא כתוב? כאן. זה שהחצובה הזאת היא made in China. אני אישית מעדיף לגמרי חצובות שמיוצרות במקומות אחרים, אבל אני סומך על פיק דיזיין שהם חברה עם איזשהו אינטגריטי כדי לייצר את החצובה הזאת כמו שצריך, גם ברמת האיכות וגם ברמת היחס בכל שרשרת העבודה וההספקה. עוד כמה דברים על פיק דיזיין, זו חברה שקמה ומבססת את עצמה על קיקסטארטר. כל מוצר חדש של החברה הולך קודם כל בקיקסטארטר, זה אומר שייקח המון זמן עד שהוא יגיע, זה אומר שיהיו כל מיני שינויים בדרך מהקמפיין הראשוני ועד למוצר המוגמר, אנחנו נעבור על חלקם בפתיחה של החצובה. אבל אחר כך המוצרים גם מגיעים לחנויות, וממש בקרוב יתחילו להגיע גם ליוגנד, גם החצובה הזאת וגם שאר המוצרים המהממים של החברה, העתיקים, רצועות, מערכות לנשיאת מצלמות, פלטות קוויק ריליס וכיוצא בזה. אז בואו נעבור לעמדת הרפרודוקציה ובואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו כאן בעמדת הבדיקה עם החצובה. מאחר ואני לא יוטיובר מהסוג הזה, אני הולך לפתוח את זה עם מפתח, כי אין לי סכין מיוחד לדברים האלה. נעשה את החתך, נקפל את הניילון. זו ממש הפתיחה הראשונה של החצובה הזאת. אם אני נשמע קצת מתרגש, אז אתם יודעים, תהיו איתי. רק רגע, ננעל פה את העדשה שלא בטעות. אז ככה, הקופסה היא מנייר, יש לנו פה את הלוגו היפה של פיק דיזיין. באמת, פיק דיזיין, כמו כמה חברות אחרות שראינו בזמן האחרון, היא חברה שמקפידה על חוויית שימוש, חוויית פתיחה ברמה מאוד גבוהה. אולי בין השאר בגלל תרבות היוטיוב הזאת של לצלם אנבוקסינג והדברים האלה, יש לנו גם את פולר פרו שעושה את זה, ועוד חברות שמקפידות על אריזה שכיף לפתוח. אז יש לנו פה כל מיני כיתובים, טראבל טרייפוד, CB שזה קומפקט בול-הד, 5 סגמנטים ו-150 סנטימטר, בואו נכוון את זה ככה שגם יראו מה כתוב, ו-CF קרבון פייבר. כאן יש לנו תמונות של החצובה כדי שנדע לאיזה כיוון זה הולך, כאן יש איזשהו מפרט. כאן יש 1% for the planet ו-climate neutral. זו חברה עם מודעות סביבתית מאוד גבוהה, לפחות ככה היא מצטיירת. אז בואו נפתח. יש לנו פה גומי כזה שסוגר. נפתח, ואז, יש לנו קייס, נזיז את זה הצידה. אז זה הקייס, יש לנו כאן סיליקה ג'ל, כדי למנוע לחות באריזה וזה. יש לנו כאן את הכרטיס הזה עם פרטי קשר לפיק דיזיין. אגב, חברה שהיא ידועה בזה שהיא חוזרת ללקוחות עם שירות מצוין. ניקח את זה הצידה. וכאן יש לנו את התיק. יש פה ידית נשיאה מאוד מאוד חזקה. אפשר ממש לראות, אני מותח אותה בכוח. יש לנו כאן עוד 2 לולאות שמאפשרות קשירה של החצובה לתיקים וכיוצא בזה. ועוד 2 לולאות קטנות שמאפשרות נניח קשירה של טבעות פיק דיזיין, לשים את זה על רצועה וכיוצא בזה. פה יש לנו את הרוחסן, כזה רוחסן נגד מים. עכשיו, החצובה נכנסת פה ממש בדיוק.
אבל קל להוציא אותה, אני לא יודע כמה קל יהיה להכניס אותה. קל מאוד להוציא אותה, והנה החצובה, בואו נעשה עליה רגע איזה סיבוב קטן. יש לנו פה את החלק שמחזיק את הרגליים והצירים, עשוי איזושהי מתכת, עד כמה שאני יודע זה אלומיניום, גם הראש עשוי מאלומיניום, הטבעות עשויות עד כמה שאני מצליח להרגיש מפלסטיק. כאן הידיות של הרגליים, 4 ידיות ל5 סגמנטים, הידית עשויה מאלומיניום, כאן למטה זה מרגיש כמו אלומיניום, זה מרגיש כמו פלסטיק, קשה לי אבל להגיד חד משמעית. ויש את הקטע בטבעות האלה שאפשר לסגור אותן ביחד, בגודל של יד, ולפתוח ביחד כי זה 4 ידיות ל4 אצבעות. אנחנו עכשיו נסגור את זה, לא נעשה את הפתיחה של החצובה כאן. יש לנו פה איזשהו, בטח מניואל קטן, קצת כל הנתונים, דברים כאלה, איך לעשות מה. נכניס את זה לפה חזרה ותכף נעיף את זה. כאן על הרגל הזאת אפשר לראות את מפתח האלן, יש פה 2 מפתחות אלן שמתאימים לברגים של החצובה, מתאימים לברגים פה של המערכת כדי לתחזק את החצובה בצורה טובה. אפשר להוציא את כל העסק הזה, כל זה יוצא וזה אחלה דבר, זה מחזיק על החצובה ושם צריך את זה. וזה גם נפתח לצורת רייש, כדי שאפשר יהיה לתת טיפה יותר מתח. יש לזה פה גם לולאה שאפשר לשים את זה על כל מיני דברים. פתרון מעולה, וזה משהו שלא היה בקמפיין. בקמפיין זה היה בתוך התיק, ושדרגו את זה ממש לקראת הסוף. שוב, מהדברים שקשורים לקיקסטארטר. פה ראש החצובה, ראש מעניין מאוד. יש לנו כאן את הראש עצמו ויש בו טבעת נעילה, כרגע זה פתוח, וטבעת מתח. הטבעת הזו סוגרת את הראש הכדורי, והטבעת הזו סוגרת את המתג הזה שלא מאפשר את ההוצאה של הפלטה לשחרור מהיר. בואו נפתח את הרגע, והפלטה יוצאת. רגע, בבקשה. עכשיו, גם על הפלטה הזאת יש מה להגיד, זו פלטה מאוד מאוד דקה, יש לה לולאות כדי להכניס את הרצועות הייחודיות של פיק דיזיין, והיא עובדת אך ורק עם מפתח אלן, ואי אפשר נניח להבריג אותה עם מטבע, מפתח, מברג, כל מה שהכרנו עד היום. יש בזה משהו קצת מבאס, זה פחות מתאים לשטח, אבל מי שמעדיף או מעדיפה את הפלטה על המצלמה בכל עת, מה שאני בדרך כלל עושה, זה אולי עדיף, כי זה מתחבר מאוד חזק, ואם המצלמה יושבת על רצועה שמחוברת מהלולאות האלה, עדיף שהיא תהיה מחוברת מאוד חזק, מפתח אלן מאפשר את זה, אז זאת הפלטה, אפשר לשים אותו פה בינתיים. עכשיו, אחד העניינים עם הראש זה שכשהחצובה פתוחה, אי אפשר להוציא את הראש, מה שצריך זה למשוך את החבר הזה כאן, לסובב, ואז למשוך קצת את הראש החוצה. עכשיו אפשר גם למשוך את כל המוט המרכזי, אבל מספיק למשוך רק קצת. עכשיו יש לנו כאן ראש, שזאת המתיחה שלו. כרגע הוא נעול, והוא נעול מאוד חזק. כרגע הוא פתוח, ואפשר להזיז אותו למגוון זוויות. אם נזיז עוד קצת אפשר לראות שאפשר גם ל-90 מעלות בכל מיני אופנים. עכשיו זה ראש ייחודי, הוא לא דומה לראשים כדוריים אחרים בהרבה דברים, אבל הוא ראש מאוד מעניין. פיק דיזיין גם מציעה את החצובה הזאת עם החלפה לראש הזה לפשוט בורג שעליו אפשר לשים ראשי חצובה. אני בחרתי בראש הזה כי בעיניי הוא עדיף פשוט כי אין שום בעיה לקחת נניח את הפלטקה הזאת, להבריג עליה בורג התאמה, ואז נניח להבריג ראשי חצובות אחרים, אני נניח הולך להבריג עליה את ראש הפלס הזה. ראש פלס מאוד מאוד פשוט, שיאפשר לי עבודה לפנורמות בעבודה עם L ברקט, בצורה יותר פשוטה מאשר עם החצובה. אבל אני חושב שהם היו עושים הרבה יותר טוב אם היו משאירים את מנגנון הפלס גם לראש עם הבורג. בכל זאת, ככה בחרו לעשות. אני בחרתי ללכת על האופציה הזאת, שהיא האופציה יותר קומפקטית במידה מסוימת, אבל אחלה ראש. זה לגמרי עשוי מברזל, הכדור פה גם עשוי ברזל. כל המוט המרכזי עשוי מברזל, זה שינוי שנעשה במהלך הקמפיין, בהתחלה בחצובת הקרבון, זה אמור היה להיות מקרבון פייבר. בכל זאת, שינו את זה לברזל, הם אומרים שזה נותן ביצועים יותר טובים.
וזהו, הרגליים כמובן נפתחות בכל מיני זוויות והכל, כמו בכל חצובה רגילה. מה שבאמת ייחודי כאן זה הסגירה. הסגירה פה היא משהו שאין בחצובות אחרות, הכל נכנס, רגע, רק אמרתי, הכל נכנס היטב למקום, אפשר לסגור את זה היטב, והחצובה באמת מאוד מאוד קטנה, כן? זו היד שלי, והראש הוא באמת כל הגובה של כל ההיקף של החצובה. סופר קטן, ממש נחמד, סתם אני אראה את זה, ויש לי פה מכסה 67 של תמרון, יותר גדול מהעדשה הזאת, כן? זה ממש מהפכני הדבר הזה. יופי. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות את העניין של החיבור סמארטפון לחצובה. יש לנו פה, ברגל הזאת, אני מקווה שאפשר לראות את זה כמו שצריך. יש לנו וו, הוו הזה הוא מאוד מאוד קשיח כדי לתלות עליו משקל, אבל אם נשלוף את החלק הזה ונסובב, הוו יוצא החוצה, וכאן מתגלה המנגנון הנחמד הבא, שמאפשר התקנה של סמארטפון על החצובה. זה תופס בקלות, נניח, בואו נשים את זה, את האייפון שלי, תופס בקלות את האייפון, ואפשר להכניס את זה פה. נכנס ככה. אפשר לנעול את זה, ויש לנו חצובה שמחזיקה אייפון. עכשיו, זה אולי נשמע קצת מטופש, חצובה במחיר הזה בשביל סמארטפון, אבל אני חייב להגיד, יש דברים שסמארטפונים עושים ולמצלמות מאוד קשה לעשות, כמו טיימלאפס, כמו וידאו לפעמים, זה יכול להיות אחלה דבר, באמת. אני רואה לזה המון שימושים דווקא, ושוב, זה סופר קטן וזה נכנס ממש, ננסה רגע להכניס את זה שוב, ככה שגם תראו, זה נכנס ממש פה, הופ, כל מגנטים, מאוד אוהבים מגנטים בפיק דיזיין, וננעל, ואז הוו מאוד מאוד חזק, אפשר ממש בכיף לתלות עליו איזה משקל שנראה לכם סביר. זהו אני חושב, מה עוד אפשר להראות על החצובה? בואו אולי נראה רגע את הראש מקרוב, את ההתקנה וכל העסק. אז ככה החצובה עומדת, אז קודם כל, יש הכל מאוד אינטואיטיבי, זאת אומרת, ככה נועלים את הראש ברגע שמתרגלים לכיוון הסיבוב. יש לנו כאן פלס קטן, שעכשיו אני מנסה לפלס אותו דרך המסך, זה לא כל כך פשוט, אבל הנה. פלס קטן, אני מודה שהוא לא נראה לי הפלס הכי מדהים שיש, אבל בכל זאת פלס. וכן צריך להחזיק את המצלמה בזמן שנועלים, עד כמה שאני זה, כי אחרת תנועת הסיבוב של הנעילה, אנחנו לא לסובב את הראש. לכאן באה הפלטקה וננעלת, ככה. עכשיו, שני החברים האלה, אפשר להוריד אותם כדי לעבוד עם פלטקות יותר ארוכות, או עם L-bracket, או זה, אפשר ממש עם מפתח האלן, סובב ולהסיר אותם. זה מה שאני הולך לעשות ממש בשלב הבא. וזהו, כמו שאמרתי, אפשר אחר כך לשים פה עוד כל מיני אביזרים, לשדרג את זה בראשים אחרים וכיוצא בזה. וזהו, אני עומרי קרן לפידות עם הפיק דיזיין טראבל טרייפוד, החצובה אולי הכי קטנה בעולם, החצובה שפתרה לי את העניין של להחזיק שתי חצובות, אחת לטיולים ואחת לסטודיו, כי היא מחזיקה משקל לא רע בכלל. וזהו, נראה אותה ביוגנד בקרוב. להתראות.